שלום לכל הקונים בסין, שלום לכולם, איזה כיף להגיד את זה אחרי המון זמן שלא צילמתי סרטון. היום יש לנו חבילה די מעניינת מאתר גירבסט, יש פה כמה מוצרים לפחות לפי מה שאמרו לי, ואני הולך לפתוח אותם. אני עדיין לא יודע באיזה פורמט יהיה הסרטון הזה, אם זה יהיה נטו אנבוקסינג, אם זה יהיה אנבוקסינג עם איזה סקירונת קטנה, או שזה יהיה אנבוקסינג ואחרי זה אני אעלה סקירות, או ש... טוב, נראה, או שזה בכלל יעלה בערוץ השני. מי שלא יודע מה זה ערוץ השני, אז תעברו ללינק שמתחת לסרטון, במידה כמובן, ואתם צופים בסרטון הזה בערוץ הראשון. אוקיי. אוי, כמה דברים מעניינים. קודם כל, כרטיס זיכרון של אלפא וייס, שזה מותג ששייך בעיקרון לגירבסט, והם די משקיעים בו, כי הם מרוויחים עליו המון כסף, והם גם מעוניינים שהמוצרים יהיו פחות או יותר איכותיים. כאילו, הם רוצים שהכל יהיה איכותי, אבל זה לא תמיד יוצא, אז אנחנו נבדוק את הכרטיס הזיכרון הזה. אוקיי, חסר לי פה משהו, כן, חסר לי פה איזשהו מוצר, אוקיי, שהם לא שלחו לי. פה יש לנו אוזניות QCIY, שנפגעו קצת במהלך המשלוח, True Wireless, כמו שביקשתם, אנטון תעשה לנו סקירה על אוזניות מומלצות, אז אני לא יודע עדיין אם הן מומלצות, את זה אני אצטרך לראות. דגם T1 Pro, הדגם הזה עולה סביב $30-35, תכף נפתח את החבילה, נראה מה עוד יש פה. יש פה את המנורת לילה של שום מותג, no name, ויש פה גם, זה הקייס של בוש, זאת המברגה, מברג יותר נכון של בוש, ותראו את הקייס, למרות שהם שמו, אם שמתם לב, יש פה חתיכת קרטון, למרות שזה לא פתרון הכי טוב כדי לשלוח את המוצר, זה די, קרטון די קשה, עדיף היו שמים יותר פץ, אתם יכולים לראות מה קרה פה, בסה. אוקיי, בואו נתחיל לפי הסדר, כרטיס זיכרון אין לי מה לפתוח, מיקרו SD 32 ג'יגה, 32 ג'יגה קלאס 10, זול, מהירות 80 מגה, זאת אומרת מספיק ביותר כדי להכניס אותו למצלמת רכב למשל, ובפועל בדיקת מהירות אתם כרגע יכולים לראות על המסך, אני אשים לכם פה ואתם תראו אם המהירות שלו טובה או לא, כי יותר מדי לספר על כרטיס הזיכרון, חבל. בואו נעבור לזה, בואו נעבור לאוזניות האלה שכן, אני אצטרך קצת להתעסק איתם, זה לא משהו שעכשיו אני אוכל להגיד לכם, תראו איזה יופי, רוצו לקנות. לא, זה שקיבלתי אותם, זה שהן מגיעות באריזה טובה, זה הכל טוב ויפה, אבל זה לא אומר שהן איכותיות, למרות שהמותג הזה יש לו כמה דגמים מוצלחים, QCY, בטח יש פה כבל, פה יש קייס, אוקיי, אוקיי, ככה זה יצא, אוקיי, זה הקייס, אוקיי, פה אנחנו רואים, מה אנחנו רואים? כפתור שיראה לנו אם יש פה טעינה או לא, הוא מראה לנו שיש פה טעינה, זה קייס מתאים כמובן, יש פה כניסת USB כדי להתאים את האוזניות, וזה האוזניות עצמם. אני אוהב את הצורה הזאת, בוא שנייה, ואיזה צד זה? או שזה לא משנה פה. לפט, לא יודע אם פוקוס יראה לכם. לפט, בואו נכניס את זה לתוך האוזן, יושב טוב, כמו שאתם רואים, קייס שמתאים את האוזניות. בקרוב אני דרך אגב אמור לקבל אוזניות זולות שהדגם שכולם קונים אותו Y7S, ויהיה מעניין להשוות את הדגם הזול שעולה $5-6 מול דגם שעולה $30. ברור שזה יהיה יותר טוב, אבל עדיין עצם ההשוואה ולראות האם יש טעם לשלם פי 6 יותר, זה יהיה מעניין. וואו, אוקיי, טוב, רושם סופר ראשוני, אני כמעט לא שומע כלום ממה שקורה בחוץ, אני כרגע לא מבין אם אני צועק חזק מדי או שאני מדבר חלש מדי, כי אני שומע את עצמי ממש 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 לא טוב, כי האוזניה באוזן שלי לפחות יושבת ממש טוב, וזה נוח, זה בהחלט נוח, אני כרגע מנער את הראש ולא, זה לא יוצא, אפשר לרוץ איתם חופשי, אבל לגבי איכות הסאונד והסוללה, את זה חבר'ס אני אצטרך לבדוק אותם יותר זמן, ככה הם נראות. פוקוס, תעבוד, שמתי תאורה בצורה לא הכי טובה היום, תסלחו לי על זה. אוקיי, ופה בטח יש כבל USB, או שאולי יש איזשהו קייס, בואו נסתכל, בואו נשתדל להשאיר את האריזה הזאת שלמה. אוקיי, פשוט זה ככה. פשוט זה, יש פה סקוטש איפשהו, בעדינות, בעדינות, בעדינות.
לחץ. יופי. אז מה יש לנו כאן? יש לי פה כבל טעינה USB הכי רגיל ופשוט שיש, ויש לי פה עוד זוג של תמי אוזניים, ואני כן רוצה לראות באיזה גדלים וכמה יש פה, כי זה לא הכל מובן לי. אני כן רוצה לראות, אבל אני באופן אישי, אם אני אשיק את האוזניות האלה לעצמי, וזה כנראה מה שיקרה, כי אני לא מתכוון למכור אוזניות שהיו אצלי בתוך האוזניים, אני כן הולך להשתמש במה שזה מגיע, כי זה יושב אצלי בול, בצורה ממש נוחה בתוך האוזן. יש פה גם את הזה, אוקיי. תראו מה יש לנו כאן. יש לנו כאן התאמי אוזניים, יש לי כאן את הגומיות האלה, גם כן בגדלים שונים, זה למשל יותר ארוך, אולי את זה דווקא אני אחליף, אבל התאמי האוזניים הם כמעט באותו גודל, שלא, לא, זה לא אותו גודל, אבל כן, ההפרשים פה לא גדולים. שנייה, נעשה זום, שתסתכלו בצורה כזאת. אוקיי, אפשר להתקדם, אפשר להתקדם. נעשה קצת סדר על השולחן. וואי, ממש התגעגעתי לצלם אנבוקסינגים, מה אני אגיד לכם. סקירות זה יותר שימושי, אין ספק, אבל אנבוקסינגים זה הכי כיף, וגם אתם צופים ביותר אנבוקסינגים, למרות שזה לא הגיוני, כי אם אתם רוצים לקבל החלטה מה לקנות, אנבוקסינג נטו לא מספיק, נכון? אתם כן, שוב, דיברנו על זה שאתם יכולים להתרשם מהאריזה, אבל בכללי יש מוצרים שאני חושב שחייב לבדוק אותם, כמו אוזניות האלה. אם זה משהו יותר כללי, אז אולי כן. טוב, בואו, התחלתי לפתוח את זה, אז בואו אני אמשיך עם זה. איך זה נפתח? יש פה גם סקוטש, או ש... לא, זה נתקע איפשהו. אוקיי, מנורת לילה של אף אחד, no name, מוצר מדבקה. וואו, אוקיי, יותר גדולה ממה שחשבתי. אוקיי, של U-Torch. אתם רואים, זה איזשהו מותג מדבקה שפשוט יש פה מדבקה של המותג הזה. כפתור הדלקה, חיבור טעינה, ומה שאיך שזה עובד, שזה נחמד, אתם גם כן תראו את זה על המסך, אני אצלם את זה אחרי שאני אסיים לצלם את האנבוקסינג, כבל טעינה, הכל טוב ויפה. מה שזה עובד, יש פה נקישה כפולה, וזה מתחבא, נקישה כפולה וזה נדלק. סוויץ' לייט, להחליף איזשהו מצב, זה פשוט טאפ. טאפ אחד זה הדלקה, דאבל טאב זה לחבות את המנורה, וטאץ' אנד הולד, כאילו להחזיק, לגעת ולהחזיק, זה מדליק איזשהו מצב תאורה אחר, אם זה מחליף בין לבן לצהוב, לפי מה שאני הבנתי. זאת אומרת, אור קר ואור חם, שזה בעיקרון בגסות זה לבן או צהוב. כפתור הדלקה, אוקיי, בסדר גמור, אני יודע, תכלס לחדר ילדים או ליד המחשב אפילו יכול להיות אחלה דבר, אם יש לכם מקום, אם יש לכם שולחן נורמלי למחשב. והגענו למוצר המעניין, בוש אנד גו, מברק שעולה $40, מקורי, הרבה שאלו, אנטון זה מקורי, למה שגירבס ימכור בוש וזה, למה לא? למה לא? מצאו שם דיל טוב, קנו כמות גדולה, ו... לכמה זמן זה מספיקה סוללה? זהו, פה מיוצר במלאזיה דרך אגב. פה מה הקט? אני עכשיו הולך להראות לכם את המוצר הזה. אבל גם כן, יותר מדי מסקנות אני לא אסיק עכשיו, כי מה שאני רוצה לעשות, יש לי שולחן חדש להרכיב, וגם שולחן ישן לפרק אצל ההורים שלי, אז אני אקח את המברג הזה איתי, אני אצלם את זה, כנראה שאתם תראו את זה בסרטון נפרד, אני מאמין. אני גם, ואז אני אסיק איזה שהם מסקנות, וגם אני אדבר על הסוללה, למרות ששוב, סוללה. טוב, סוללה. ולפני שכמעט שכחתי, ביטים למברגה הזאת. קודם כל בואו נראה מה זה מגיע. כמה שהבנתי זה מגיע ללא ביטים בכלל, או עם ביט אחד. אוקיי. זה הקייס. הקייס, קייס שלי באופן אישי, כן, הוא כבר נראה לא כל כך טוב. יש פה מקום לביטים, זה מגיע עם ביט אחד בלבד. ככה זה נראה, ככה זה נראה ביד. לגבי הביטים, גירבסט מוכר את זה סביב $11, שזה משהו כמו כמעט 40 שקל. הום סנטר מוכרים את זה ב-50 שקל בארץ, ואייס מוכרים את זה כרגע במבצע ב-30 שקל. אבל אני אשדודי, הייתי כבר כמה פעמים בסניף באשדוד, אין להם מלאי של זה. היום אני עוד פעם אסע לנסות ולבדוק אם הם קיבלו מלאי. אם לא, אני אזמין מאינטרנט. כאילו, די, כמה אפשר. או שיקנה בהום סנטר, לא יודע, תלוי במצב רוח, כי זה לא הפרש כזה גדול, אבל... אני פשוט, זה ביטים מקורים של בוש, יש שם סט של 25 ביטים בדיוק שמתאימים לפה. הראש פה הוא מגנטי, ואיך אנחנו מדליקים אותו?
אוקיי, אוקיי. בואו נראה מה יש פה, איך מתאינים את זה, מה הולך פה. לא, חוץ מזה שזה מברק של בוש, לא ראיתי את העמוד שלו אפילו איך הוא נראה. יש פה קאבל, נכון? כן, יש פה איזשהו קאבל. קאבל USB, כמובן. הוראות הפעלה, הוראות הפעלה, כן, הוראות הפעלה אפשר להגיד. בסדר גמור, זאת אומרת, יש פה את הלחצן נגד הכיוון השעון, עם כיוון השעון, ויש פה, אפשר פה לבחור עוצמה. זה כבד, דרך אגב, זה מרגיש ממש, זה מרגיש יותר טוב ממה שזה נראה. בואו אני אגיד לכם את זה בצורה כזאת, וזה ודאי. בנוי פה מגומי, גומי מאוד כזה צפוף, אם אני יכול להגיד את זה. בנוי ממש טוב, זאת אומרת, יש לזה משקל, יש לזה עוצמה, מדבקה שזה מקורי, וכניסה USB שכמעט לא שמתי לב שהיא בכלל פה, שזה טוב, שזה לגמרי יתרון שהם עשו את זה בצורה כזאת פה מאחורה. אז אני אתין את זה, ועל המסך אתם כרגע סתם תראו שזה עובד, ולא, אולי, טוב, אני לא יודע עוד, זה מצחיק להגיד את זה, אבל אני לא יודע עדיין באיזה פורמט יצא הסרטון הזה. אני מאמין, הייתי רוצה להוציא סרטון סקירה בנפרד על זה וגם על האוזניות. על המנורה אין כל כך יותר מה להוציא סרטון בנפרד, אני פשוט יכניס לכם סרטונים באמצע סרטון, ירשום לכם כמה דברים וזהו. וגם על הכרטיס הזיכרון, איפה הוא, לא שכחתי ממנו, אני אכניס לכם את הבדיקת מהירות שלו בתחילת הסרטון ואתם תראו אם הוא מהיר או לא. ואני חושב שזהו חבר'ס, אפשר לסיים, מוצרים שימושיים, אוזניות ובוש נשאר אצלי, כרטיס הזיכרון גם כן נשאר אצלי, למה לא, לאיזשהו רמקול בלוטוס או למצלמת רכב, והמנורה הזאת בסופו של דבר אני חושב שגם תישאר אצלי. וזהו חברים, תודה רבה לכם על הצפייה, היה ממש כיף לחזור, היה ממש כיף שוב פעם לצלם סרטונים. אני מקווה ש... אני כבר לא מבטיח, כן, אני כבר מפחד להבטיח משהו, אבל אני רק יכול להגיד שאני מקווה שאני אצלם יותר סרטונים בקרוב, סרטונים יותר מעניינים, יותר מגוונים, אנבוקסינגים, סקירות, שכל אחד ימצא מה שהוא אוהב לראות. תודה רבה לכם חברים על הצפייה, לא לשכוח לשים לייק לסרטון אם אהבתם את הסרטון, לעשות מנוי, להדליק את הפעמון, וכל זה גם כן לא יעזור, ואתם לא תראו את ההתראות על הסרטונים שאני מעלה, אז לא משנה. תיכנסו לפייסבוק, לטלגרם, בטלגרם לפחות זה כן יעיל, אתם תראו את כל הדילים שאני מעלה אונליין, לא תפספסו שום דיל, ואז אתם לא תרשמו לי בפייסבוק, אנטון, אבל הדיל הזה נגמר, אז כן, לא יקרה לכם מצב כזה. תודה רבה לכם, ביי ביי.